לאכול. תראה, אני מצפה שאתה מגיע אליי השבוע קצת לביקוס. שנים 1993 עד היום 2013. עברנו דרך ארוכה ולא קלה על מנת להגיע ליעד. עברנו הרבה מכשולים
שידענו בעזרת כולם להתגבר עליהם, ונדע גם בעתיד לעשות זאת בצורה טובה. נמצאים איתנו היום מלבד המשפחה הקרובה, גם העובדים שחלק מהם תרם וליווה אותנו מרגע בניית הסוכנות, וממשיכים גם היום להיות פעילים לקדומו והצלחתו ביושר ואמונה. בנוסף, ישנם עובדים שנמצאים איתנו היום שעברו את ותק 10 השנים, 12 וגם 25. נתון מאוד חיובי, המראה חוסן, אמינות מצד העובדים וגם את חוסנו של בית העסק. בנינו מושג בסוכנות מהמפוארים בארץ, ואנחנו יכולים רק להתגאות בזה. אבל על מנת לשמור על המקום והמותג שנקרא טויוטה, יש לשמור על איכות, יציבות ואמינות לאורך כל הדרך, 3 מרכיבים חשובים מאוד להצלחת העסק. לא ניתן לבצע את 3 המרכיבים שציינתי מבלי שתהיה עבודת צוות משותפת, מוצלחת ויעילה. אנחנו משתדלים להעסיק אצלנו אנשים מתאימים, איכותיים, ושאכפת להם מתפקידם ועבודתם ושירות טוב ללקוח. קל מאוד להפוך סוכנות מפוארת ויפה לבינונית ומטה, אם קיים זלזול של כל העובדים. אני תקווה שנמשיך ביחד להיות 4 שנים מאוחדים, שקופים ואמיתיים, שנדע לנווט את עצמנו טוב למול האתגרים שעומדים בפנינו. אני מודה לכולם, אלו שהגיעו הערב, ומאחל לכם בריאות והרבה שמחת חיים. תודה לכולם. אני מבקש להזמין את 5 העובדים הוותיקים לקבל שי לאות הכרה. נמצא איתנו היום פה הוותיק מכולם, שהגיע בתור ילד, רכש ניסיון, עובד אמין ומסור, נקי ומסודר, והחשוב ביותר, אוהב את המקום בו הוא נמצא, כאילו זה חלק מביתו. מיכה, בבקשה. אחריו עם 20 שנות ותק, הגיע ללא ניסיון בעבודות הצבע, התחיל כעוזר, והיום הצבעים מספר 1 שלנו, עובד יעיל מאוד, מקובל, אבל יש לו בעיה גם, בעיות גילוח. וייל, בבקשה. במקום השלישי עם 16 שנות ותק נמצאת רחל, עסקה במספר תפקידים, שהגיעה אלינו מתחום שונה לגמרי, מסורה, מסודרת, נאמנה למקום עבודתה ומסוגלת לבצע כל תפקיד. שושי. אנחנו עוברים הלאה, אני מבקש להזמין את יגאל יחזקאלי, הוא ייתן לנו הרצאה בנושא לקחת את החיים בקלות ואת ההומור ברצינות. תודה.
בחורצ'יק מגיע מוקדם בוקר לחוף הים, והוא רואה שהחוף ריק מאדם. מחליט להתרחץ בלי בגדים, הכי נעים. מוריד את הבגדים, משאיר אותם על החוף, נכנס למים, משתכשך לו ימינה ושמאלה, מבסוט כולו. איכשהו בא לצאת, הוא שם לב שהחוף התמלא אנשים. הוא לא יודע איך יוצאים. אז הוא זוכר לחוצה, ראש בחוץ, גוף במים כמו תנים, ומחכה על קו המים להזדמנות לחבור לבגדים שלו לפני שיקלטו אותו, אבל אין מצב כזה. אנשים מסתכלים עליו, מנפנפים לו, משחקים שם מתקות, תוך כדי שהוא שוהה שם, הוא מרגיש שזה חתיכת פלסטיק, מפנה את החול ומזהה שזה דלי. משחרר את הדלי, שם אותו ככה לפנים והולך לכיוון הבגדים. יושב שם אחד ואומר לו, אני יודע מה אתה חושב. הוא אומר לו, למה אתה איזה פסיכולוג? הוא אומר, מה פתאום, אתה חושב שלדלי הזה יש תחתית. הלאה, נערב טוב. אני במקום הנכון? לא, זה מזכיר לי סיפור אחר. יום אחד לאריה ביער היה יום הולדת. אריה, ביער, כינס את כל החיות, אמר להם, יש פה גזע עץ קרות, אני לא אתנפל עליכם ככה סתם לארוחת צהריים, אנחנו נעשה משחק. כל אחד מכם תעלה תספר בדיחה. מי שמצליח להצחיק את הצו, נשאר בחיים. כל השאר, אוכל. מיד עולה הקוף עם ביטחון עצמי, מביא בדיחה, כל היער תופסים את הבטן, נקרעים מצחוק. רק הצו, קפץ עליו, טרף אותו, הבא בתור, קפצה תרנגולת, כל היער מתמוטט, אנשים נשכבים, העצים מתחילים לראות, שמח, רק הצו. עלתה הבת יענה, עשתה כאלה פוזות, כל היער מסתכל עליה בערך איך שאתם מסתכלים עליי, רק הצו מתגלגל, נפנף ברגליים, מתהפך על השריון, לא מצליח להתהפך חזרה, כולם קופצים עליו, בונה, מה אתה צוחק? מהבדיחה של הקוף. הלאה, ערב טוב. שמי גאל יחזקאלי, מקצועי, קרי בחיים זה לעשות כל מה שאשתי אומרת. אני מומחה בחומרי ניקוי, ליפה, ג'יפה, הסעות, קניות, סידורים, תיקונים, שיפוצים, כל מה שצריך, איך תביא, אני מומחה בזה. ומעבר לזה, בעברי הרחוק, למדתי פסיכולוגיה, אני אינסטלטור, אני פותח סתימות בצנרת תקשורת בין בני אדם ובתוך בני אדם, ועוזר להם לתפקד עם עצמם ועם אחרים קצת יותר טוב. אני גם בעלים ושותף של חברה שנקראת באר הדרכות, היא חברת ייעוץ שעוסקת בבטיחות, ניהול ואיכות הסביבה, היא נמצאת בבאר שבע ופועלת בכל הארץ. אבל היום הגעתי לפה, כי אני מתעסק במתח, לחץ ושחיקה נפשית בהיבט הפסיכולוגי של העיסוק שלי. ואני אשמח לשתף אתכם בתפיסת עולם שקראתי לה לקחת את החיים בקלות ואת ההומור ברצינות. כדי שאני אוכל לשתף אתכם בתפיסתי המלומדת, אני צריך איזה מכנה משותף, אני אציע אותו, ואם אנחנו באותו ראש נתקדם, בסדר? תראו, חוץ מכל מה שסיפרתי לכם עד עכשיו, אני גם חולה לב, תרש תורקים, לחץ דם גבוה וסכרת. מתחיל קצת מדכא, אבל נגמר שמח. רק לפני 10 שנים ועד היום הספקתי לעשות 3 התקפי לב, אחד מהם הסתיים בדום לב. עברתי ניתוח לב פתוח. התעוררתי מהניתוח הזה, אמרתי, גאל, אתה בחור צעיר, אתה חייב להרוג את עצמך בשביל למות בריא. וככה התחלתי להרוג את עצמי כדי למות בריא. התחלתי ללכת, הורדתי באוכל, התחלתי לעשות כל מה שאומרים, ולאט, לאט, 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 רצתי, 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 7 חודשים אחרי הניתוח לב פתוח, הצלחתי לרוץ 50 מרתון במרתון עין גדי. הריצות הארוכות עשו לי מצוין, הרגשתי טוב, ואז פרצתי 2 דיסקים. נשכבתי במיטה, כאבים תופת, מזריקים לזריקות, חצי משותק, גוררים אותי ממנתח למנתח, כל אחד יש לו איזה פטנט, אני אציב אותך, אני אוציא אותך, עד שאיזה רופא אמר לי, תשמע, יש מצב שאם תזיז את הגוף בעדינות, העצב יתרחק מהדיסק, השיתוק יעבור ואתה תצא מזה. זה מה שעשיתי, קניתי אופניים בסלון, ישבתי, דיוושתי, דיוושתי מול הטלוויזיה, ככה שעות, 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 עד שבאמת הדיסק התרחק מהעצב, השיתוק חלף, התחלתי להשתחרר מכאבים, ואז קניתי אופניים, יצאתי לכבישים, רכבתי 80, 100, 120 קילומטרים, מכור לרכיבות,
עד שיום אחד בא אוטו מאחוריי, לפני 3 שנים, פגע בי מאחורה, ככה העיף אותי, זרק אותי, כל הצד שמאל התרסק, לקח לי 1 שנה ו-1.5 חודשים לעמוד על הרגליים. תוסיפו לזה מילואים, ותוסיפו לזה את כל הצרות שאנחנו קוראים בעיתון, ואני לא באמת מבין מה אני עושה פה על כדור הארץ. זה כאילו לפני 55 שנים, שני אנשים, אופס, הגעתי לפה. אני לא הזמנתי את עצמי לפה, אני בכלל לא רציתי להיוולד, זה קרה לי, הסתכלו עליי טוב, אני תאונת עבודה. אגב, בריא שזה קרה לי, אני הייתי כל כך בהלם, שלא יכולתי להוציא מילה מהפה. ההורים שלי נבהלו מזה והתחילו ללמד אותי לדבר וללכת. עד שכבר למדתי לדבר וללכת, התחילו לרוץ אחרי, שם בשקט, שם בשקט, שם בשקט, עד היום לא גומרים את זה. ועוד אמרו לי שאני צריך ללמוד ולהצטיין בלימודים. אמרו לי שאני צריך להיות יסודי בכל מה שאני עושה ולא להיות חפיפניק. אמרו לי לצבור כסף, רכוש, לסדר את הילדים שלי בחיים. אמרו לי לעשות רק דברים משמעותיים ולא לבזבז את הזמן. אז אמרו לי ואמרו לי ואמרו לי, ואני רץ ולומד ועובד ומשקיע, נותן את הנשמה. יום אחד בלי התראה מוקדמת אני מצטרף לשרשרת המזון בטבע, כמה שנים אחר כך אף אחד לא בא לבקר את האבנים שמחסד אותי. אם אני לא מתקין שם כספומט, מי יבוא לשם בכלל? יש לי שכנה שאומרת, אני ציוויתי לשרוף את גבייתי ולפזר את האפר בקניון רמת אביב, בקניון עזריאלי ובקניון רמת גן. ככה אני יכולה להבטיח שהבנות שלי יבקרו אותי לפחות 3 פעמים בשבוע. נו, אז תגידו לי אתם, אם זה מתחיל כמו שזה נגמר, כלומר, לפני שנולדתי, לא הייתי קיים. גם אחרי זה, אני לא אהיה קיים. של מה כל הקטע הזה באמצע? האמת היא, מגיל 13 אני תקוע עם השאלה הזאת, ועוד לא לגמרי ירד לי האסימון. אז אמרתי עצמי, תשמע, גאל, אם כבר במילא אתה תקוע פה, סתכל מסביב מה שקורה. כי הכדור המטורף הזה שאתה גר עליו, ואין לנו כדור מטורף, תחשבו, כדור תקוע בחלל, מסתובב סביב עצמו דורי, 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 מיליוני שנה לא מתעייף. אנשים נולדים על הכדור הזה, הם לא יכולים לברוח, חלל. אז מהשעמום הם מתחילים להתעסק בחיים אחד של השני. מי זה? מה יש לו? מה אין לו? מה הוא קנה? מה הוא מכר? מי נכנס? מי יצא? זה כמו איזה אחת תופסת שכנה שלה, תגיד לי, את מרגישה טוב? אמרה דבש, למה? אתמול בצהריים ראיתי רופא יוצא מאצלך. אמרה, תגידי, שבוע שעבר יצאו מאצלך 3 מילואימניקים. שאלתי אותך אם יש מלחמה? לא מספיק שנכנסים אחד לשני לחיים? מנסים גם להרוג אחד את השני. אגב, מי שלא הצליחו להרוג אותו מקבל פרס, מת לבד. עכשיו, הכדור המטורף הזה יוצא בין היתר שהוא גם לונה פארק מהמם. יש פה מלא מתקנים על הלונה פארק הזה. נוף, טבע, בעלי חיים, אוכל, ספרות, אגוד, תיאטרון, קולנוע, ספורט, חבר'ה, משפחה. אומרת עצמי, גאל, צא, תבלה, תמצא, תהנה מהחיים. כדי שיהיה לך, לך תעבוד, תרוויח כמה ג'ובות ותצא ללונה פארק. עכשיו זה מה שאני עושה, אני קם בבוקר, יוצא, רץ, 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 עובד, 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 מגיע ערב, עייף מת, זורק נעליים, נרדם. קם למחרת, מתחיל לרוץ מחדש, קם למחרת ככה, יום רודף יום, שנה אחרי שנה. הרשימה של הדברים שאני רוצה להספיק בלונה פארק הולכת ומתארכת, אני לא מגיע לשם בכלל. עכשיו מילא היו אומרים לי, גאל, קיבלת 80 שנה לחיות. אני אומר, קניתי. אני ארוס את החיים 40 שנה, ב-40 שנה שנשארו לי, אני מתקן את כל מה שהרסתי, חצי חצי. היו אומרים שיש לי 70, הייתי מתארגן, 60-60, אבל לא גילו לי כמה זמן נשאר לי. עכשיו, תוך כדי שאני מדבר איתכם, אני יכול להרגיש לא טוב, לצאת מפה בשקית ניילון. יכול להיות בעוד שבוע, אולי עוד חודש, אולי עוד 10 שנים, אין לי מושג. אגב, לפני איזה 20 שנה נתתי הרצאה בגמול השתלמות. מכיר את הסידור הזה שנקרא גמול השתלמות? יושבת קבוצה של אנשים עצבניים אחרי יום עבודה בחטא, הלוח מאחוריי, הדלת כאן. אני מדבר, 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 באמצע ההרצאה, אחד החבר'ה שם ראש על היד, ככה על השולחן, מניח עליו את הראש ועוצם עיניים. עכשיו פעם, כשהייתי מרצה צעיר, זה היה מפריע לי שאנשים נרדמים לי בשיעורים. ישר הייתי עוצר הכל, קופץ על זה שיושב לידו, סלח לי, אתה מוכן להעיר אותו בבקשה? פעם מישהו ענה לי, אתה הרדמת אותו, אתה תעיר אותו. מאז החלטתי, אני לא מתעסק עם אף אחד, מי שרוצה שישן, שיוכל, עזבתי אותו. נגמרת ההרצאה, אנשים באים לכיוון שלי, אומרים לי תודה רבה, יוצאים מהדלת. אני רואה את החפצים, אני בא לצאת, אני רואה שיש אחד ישן, אמרתי נעשה לו טובה, ניגשתי להעיר אותו. התעדה, מת לי הבן אדם משיעור. אני חושב שאני המרצה היחיד בארץ שהרג בן אדם משעמום. קרה לי. באותו יום הייתי נורא מבוהל, ישבתי עד 22:00 בתחנת משטרה והסברתי להם זה לא אני.
אחרי שיצאתי משם אמרתי לעצמי, גאה, תראה איזה אגואיסט אתה, כמה אתה מתעסק בעצמך, תחשוב רגע על המסכן. לו הוא היה יודע שזה יומו האחרון, הוא היה בא לגמול השתלמות, כאילו זה מקום להעביר בו את רגעיך האחרונים? יום אחד היה עמוס לאללה בחדר המתנה של המלאך גבריאל. המלאך גבריאל הוא כזה ממיין גן עדן, גיהנום, יש לו אחלה ג'וב. הוא רואה תור מלא, הוא אומר, חבר'ה, אני לא יודע מה הגעתם פה בהמוניכם, יש לי בר מצווה, אני נורא ממהר. אני מוכן לקבל עכשיו, להישפט אצל הקדוש ברוך הוא, רק את האנשים שמאמינים שהמוות שלהם היה אכזרי במיוחד. כל היתר, יש פה קפיטריה, פה אין קלוריות, אין כשר, אין כולסטרול, אוכלים כמה שרוצים, נפגשים אחר. מסתדר אותו של אנשים שכל אחד מהם חושב שהמוות שלו היה יותר אכזרי משל השני. אז הוא פונה לראשון ושואל אותו, מה הסיפור שלך? הוא אומר לך, גבריאל, אני לא מבין את הכדור הארץ הזה, אני איש תמים, ישר דרך, עובד משרה מלאה בעבודת כפיים. מגיע הביתה אחרי 10 שעות עבודה, מת לשים את הראש. איך שאני נכנס בחדר מדרגות, אני רואה שהמעלית מקולקלת. ואני המלאך גבריאל, אני גר בבניין רב קומות בקומה 25. אני מטפס ברגל, מדרגה מדרגה, 25 קומות. מגיע הביתה, כל הגוף כואב, בקושי נושם. איך שאני פותח את הדלת? מריח ריח של גבר זר, אשתי. מיד רץ חדר שני, הופך את הסמיכות, הופך את הקריות, הופך את המזרון, לא מוצא. מוריד את הבוית, אין נדה, יוצא למרפסת, מה אני רואה? הבן אמא שלו תלוי לי על המעקה. מהצד השני, הוא אומר לי, תעזור, תעשה טובה, אני מחליק, אני נופל, איזה תעזור ותעשה טובה? אמרתי לה, בכלל לא די גרופי, דפקתי לו על הדן, שיפול, אבל הוא מחזיק. רצתי, הבאתי מערוך, התחלתי לשבור לו את כל האצבעות, שברתי לו אצבע, אצבע, ההוא בכאבים מתחנן לי. הלכתי, הבאתי פטיש 5 קילו, גמרתי לו את האצבעות, צנח הבן אדם למטה. הסתכלתי טוב, וראיתי שאחרי שנמרח, הוא זז, הוא בחיים. אני לא יודע מה קרה לי, נהיה לי חושך בעיניים. בעת אף שלי לא ספרתי ממטר, רצתי למטבח, נדבקתי על המקרר, גררתי אותו עד המרפסת. מעבר למעקה, צנח צנח המקרר, ראיתי המקרר מתלבש בול עליו, הבנתי, הסיפור שלו נגמר. באתי לנשום לרווחה, מתקעתי, והנה הגעתי פה, נשפט לפניך. אומר לו מלאך גבריאל, אתה תשב בצד, יש לי שיחה איתך, הקדוש ברוך הוא לא יראה אותך לא היום וגם לא מחר. בינתיים אתה תחשוב על מה שעשית ותתבייש לך חוצפה. הבא בתור, מה הבעיה שלך? המלאך גבריאל, אני לא מבין את כדור הארץ הזה. אני איש תמים, ישר דרך, עובד חצי משרה. כל יום ב-12 בצהריים אני חוזר הביתה, מכין לעצמי משהו קל לאכול, מחכה שיצאו לי 2 פוקים וגרפץ אחד, ונכנס לישון צהריים. אני מתעורר משנת הצהריים שלי ויוצא למרפסת כדי לחלץ את עצמותיי. ואני המלאך גבריאל, אני גר בבניין רב קומות בקומה 26. איך שאני עושה מתיחות על המעקה, החלקתי לצד השני ונפלתי. למזלי, נתפסתי במעקה של קומה 25. יוצא שכן, אני אומר לו, תעזור, תעשה טובה, אני מחליק, אני לא יודע מה הוא רוצה ממני, בא אליי בכללות, באגרופים, דופק לי על הידיים. התחננתי, חשבתי שהבין, רץ להביא עזרה, חזר עם הארוך, התחיל לשבור לי את כל האצבעות. המשכתי להתחנן, הוא חזר עם פטיש 5 קילו, גמר לי את האצבעות, צנחתי למטה. חשתי חוותה עזה, הזדעזעתי בכל הגוף, אבל שמתי לב שאני עוד נושם, אני בחיים. התחלתי לשמור על הנשימות שלי עד שבאו להציל אותי. אז פתאום משום מקום הופיע המקרר. בום, ככה מועך אותי, והנה הגעתי פה לשפט לפניך. אומר לו המלאך גבריאל, אתה יכול להיכנס, הקדוש ברוך הוא כבר מחכה לך, ברוך הבא, הלאה, בא בתור, מה הבעיה שלך? המלאך גבריאל, יש לך טעות? עכשיו אתה מחזיר אותי לכדור הארץ. אומר לו, מה קרה? אומר, לא עשיתי כלום. אתה יכול לפרט? אומר, כן. אני לתומי, יושב לי ארום בתוך מקרר. אחי, אתה לא יודע איך זה יקרה לך. מאחר ואני לא יודע איך ומתי זה יקרה לי. ויש פה עוד לונה פארק שלם, שאני באופן אישי מת להסביק. אז אני סיכמתי עם עצמי, יגאל, אל תקצר את החיים בהתנדבות. במה שתלוי בך, תמשוך פה כמה שיותר זמן על כדור הארץ שאתה יכול. ומה שתלוי בך, תן פייט. שים לב מה אתה אוכל, מה אתה שותה, איפה אתה שם את הרגל, איפה אתה שם את היד, כל הקטנות האלה. אבל הכי חשוב מבחינתי, אל תוריד את החיוך מהפרצוף שלך בשביל שום דבר ואף אחד. לא משנה איך נראה חשבון הבנק שלך, לא משנה איך נראות בדיקות הדם שלך, לא משנה מה מצב היחסי בינך לאלה שיקרים לך בחיים, את החיוך מהפרצוף, אתה לא מוריד בשביל שום דבר ואף אחד. כי אם אתה מחליט להוריד את החיוך מהפרצוף, אז מה אתה עושה? אתה פשוט מפעיל בלנדר קטן, שטוחן אותך יפה יפה מבפנים. אתה לא מועיל בזה לא לעצמך,
לא ליקיריך, זה גם בטח לא נותן לך אנרגיות כדי להתמודד עם כל הצרות שאתה סוחב. אז אם אתם איתי בהנחת העבודה הזאת, רוצים למשוך פה כמה שיותר זמן על כדור הארץ, אז תחזירו לי מחיאות כפיים שאני אדע את זה. אז יש לנו מכנה משותף? כן? עכשיו זה נהיה רציני, הסתבכתם. היינו מספרים בדיחות הולכים. תראו, זה בידיים שלנו שלא לקצר את החיים בהתנדבות. חינכו אותנו מאז שהיינו ילדים קטנים שנולדנו לעולם רציני, ריאלי, ובעולם הריאלי הרציני הזה קורים דברים רציניים. על הרקע הזה, הטייס הרגשי שלנו, האוטומטי, למד לשלם בנדיבות במחירים על אוטומט. אבל אנחנו לא יותר ולא פחות, כולנו, אני ואתה, אחי, חיים בעולם הדמיון שלנו. עכשיו כשאני עומד כאן, אני מדמיין אתכם. ואתם מדמיינים אותי. אני לא באמת מכיר אתכם, ואתם לא מכירים אותי. כל מה שיש לי זה מה שאני חושב עליכם ומה שאתם חושבים עליי. למה זה? זה נובע מעובדה פיזיקלית נורא פשוטה, תסתכלו עליי. כמו שאתם רואים אותי, אני כלוא בתוך מעטפת מאור, מופרד באוויר. יש כאלה אומרים, בעילה של אנרגיה מהסביבה. כמישהו כלוא בתוך אורו, אני לא יכול להתמזג עם סביבתי. לכן, אני נאלץ לתווך את מה שקורה בסביבה דרך מערכות החושים שלי לתוך החשיבה שלי. מה שאני רואה, זה רק מה שאני חושב שאני רואה. מה שאני מריח, זה מה שאני חושב שאני מריח. וכולי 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 וכולי. אחד נכנס למסעדה, מלצר, תדליק מזגן, חם פה רצח, מלצר הולך, מלצר, תכבה את המזגן, קר לי, תדליק את המזגן, תכבה את המזגן, מלצר בא, מלצר הולך, תדליק מזגן, תכבה את המזגן, יושב שם איזה לקוח, קורא למלצר, אומר לו, תגיד לי, הלקוח הזה לא משגע אותך? הוא אומר, לא, אין לנו מזגן. מילא אני מדמיין את המציאות שנמצאת מסביבי, אבל כמו שאני מדמיין אותה, בזה אני חי, אין לי משהו אחר. בגלל שרק פיזיקלית אני יכול לראות בו זמנית במוח סרט אחד ממה שאני מדמיין, אז אני לא יכול, אני מאמין שהסרט הזה הוא מציאות. לו יכולתי לראות שלושה סרטים במקביל, הייתי מבין שיש לי אפשרות בחירה. בואו נניח שאני ואתה עובדים באותו מקום עבודה ויש לנו אוטובוס. לצורך העניין אתה לא סובל אותי. ואתה מחליט לשתול במוחי ידיעה שלא הייתה ולא נבראה כדי להתעלל בי. בסדר? אז אתה ניגש אליי על הבוקר ואתה אומר לי, היי גאל, מה עניינים? ואיך, סבבה, מה קורה? אומר לי, אני יכול לדבר איתך רגע? אומר לך, בטח. אז אתה אומר לי, לא פה. אני מתלווה אליך, תוך כדי שאני מתלווה אליך, אני שם לב שאתה זורק מבטים לצדדים. ואז אתה רוכן לעברי במודאגותיות ושואל אותי, תגיד לי, גאל, אתה בסדר? עובר עליך משהו בזמן האחרון? אני יכול לעזור לך? אני מסתכל עליך, אני אומר לך, הכל בבש, אני לא מבין, למה אתה מדבר עליי ככה? אמרו, תראה, אם אתה חושב שהכל בסדר, כנראה שזו טעות שלי. תשכח שדיברתי איתך, סליחה, ביי. והולך. אני רץ אחריך, לא יכול להיות. מישהו דיבר עליי? השם שלי עלה באיזה מקום? קרה משהו? אמר לי, כלום, עזוב, לא קרה שום דבר, זה הטעות שלי, לא יכול להיות, הבא, מוציא אותי, מסתודד איתי, דבר. אני לוחץ, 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 ובסוף אתה מתרצה ומודה. עכשיו אני בא משיחה אצל הבוס שלנו, תוך כדי שהוא מדבר איתי, כל מיני עניינים, מפסיק הכל באמצע, מסתכל עליי ברצח בעיניים, ואומר לי, אתה יודע מה קורה להיגאל בזמן האחרון? מסתכל עליך, נו, ומה אמרת לו? אמר, כלום, מה אתה דואג? אמרתי לו, אני נראה לך היגאל, יש לך משהו איתו, דבר איתו, מה אתה רוצה ממני? אני אומר לך, יפה עשית, תשאיר לי את זה, אני אסתדר. אני עוד לא מספיק להירגע מהידיעה שלא הייתה ולא נבראה, שזה אתה שקלת במוחי. את מי אני רואה? בוס, יורד במדרגות, חולף על פניי, נכנס לאיזה חדר ואני אמום. וואלה, גם מדבר עליי מאחורה אגב, גם לא אמר לי שלום וגם לא הסתכל לי בעיניים. מה עשיתי לו? אני הולכת לבדוק את העניין הזה עוד הפעם. ניגש אליו בארוחת צהריים, אומר לו שלום, ההוא בולע את השניצל? שלום. שאל אותי, מה שלומך? הבאתי את עצמי לפניך, הוא עושה לי בני פוקר. השתיקה שלו מביכה אותי ומעצבנת אותי, אני לא על בתיאבון, אני מתרחק משם. איך שאני מתרחק, אני שם לב שהוא צוחק עם מישהו. לא, וואלה, אם אנשים הוא צוחק, איתי הוא לא החליף מילה. מה עשיתי לו? של מה אני משקיע פה? של מה אני מתות את הנשמה? של מה אני יוצא מהאורי?
זה היחס שאני מקבל? מה ביקשתי? חוליות, טלפונים, מחשבים, תנאים, מזכורת, כלום, יחס, עולה כסף. אם אתה מודע ממצבי, לא אתה מדבר איתי. באותו רגע עולה בי המחשבה, אני גמרתי. חוזר חזרה לקובייה שלי, כמה דקות אחר כך הוא מתקשר אליי, גאל, אני צריך אותך לאיזה שעה אחרי עבודה, יש משהו מאוד דחוף, אני חייב לסגור איתך. זאת אומרת, שמע, אתה יודע, בדרך כלל אני נשאר והכל, אבל דווקא הערב יש לי אירוע משפחתי, אני חייב לצאת בזמן, מצטער. למחרת הוא אומר לי, עזוב את הכל, תעשה את זה ואת זה, הכי דחוף שאפשר. אני אומר לו, קיפלת, תוקע את זה בתחתית הערימה, אומר, אני פעם דחוף שלו, היה מיד גם דחוף שלי. מהיום, יש לי דברים אחרים. הוא חולף מולי במסדרון, אני מתחיל להתעניין בתקרות. יום אחד הוא קורא לי לחדר שלו, מסתכל עליי ברצח בעיניים, ואומר לי, תגיד לי, גאל, מה קורה לך בזמן האחרון? שהמציאות שאני האמנתי בה, גרמתי לה להתרחש במו התנהגותי. אחי, אתה הבמאי, התסריטאי, המפיק והשחקן של הסרט של החיים שלך. אין לך לבוא לאיש בטענות שהסרט דפוק, כי זה עליך. כמו שאתה מדמיין, אתה מיד מוצא הוכחות. כמו שאתה מוצא הוכחות, אתה מתחיל להתנהג. כמו שאתה מתנהג, נוצרות תוצאות. התוצאות האלה הם החיים שלך. חינכו אותנו שיש דבר כזה שנקרא אפקט פיגמליון, אפקט הנבואה שמגשימה את עצמה. אבל אין באמת דבר כזה אפקט. אפקט זה תוצר לוואי. כשאוכלים שורית יש אפקט. הנבואה שמגשימה את עצמה זאת הוויית החיים. ככה החיים עובדים. אין לך משהו אחר. מומחה לגמילה מאלכוהול, כינס אלכוהוליסטים כדי להדגים להם את הנזק שבשתייה. לקח שולחן ושם עליו שתי כוסות. בכוס אחת הוא מילא מים ובכוס השנייה אלכוהול. זה נראה אותו דבר. הוא לקח תולעת, שם אותה במים. התולעת שחשה את חמימות המים התחילה לעלות ולרדת ולעשות פוזות שתולעים אוהבות לעשות במים. הוציא את התולעת מן המים ושם אותה באלכוהול. איך שהתולעת נכנסה לאלכוהול, התחילה לרעוד, להצטמרר, להשתבלל, ותוך כדי שהיא רועדת עם עצמה, לאט לאט התפרקה, כל האלכוהול נהיה עכור, התולעת נעלמה. הסתכל המומחה על האלכוהוליסטים שלו ואמר להם, אתם רואים מה קורה לכם כשאתם שותים אלכוהול? קפצו עליו במקלה, בטח! אם אתה שותה אלכוהול, בחיים לא יהיו לך תולעים. אמת? אתה תמיד תמצא את ההוכחות למה שמעניין אותך בכל מציאות שהיא. תיזהר מזה. על אותו העיקרון בדיוק, גם גיליתי שכל אחד מאיתנו, בלידתו, נגע לו במלאך במצח ואמר לו, אתה תצליח בחיים, אל תצליחי בחיים. וכולנו קיבלנו את מתנת ההצלחה. למעשה, אין אנשים שלא מצליחים בחיים. אבל זה עובד על פי עיקרון כזה. כל אחד מאיתנו מצליח בחיים בדיוק על פי המידה בה הוא מאמין בעצמו שהוא שווה. אם אתה מאמין בעצמך שאתה כזה קטן, יצליח לך בחמודי כזה. אם אתה מאמין בעצמך שאתה כזה, ככה יצליח לך. אם אתה מאמין בעצמך שאתה כזה, יצליח לך בחיים בכזה. אם אתה מאמין בעצמך מעבר למוטת ידיך, אתה משוגע. כי מוטת ידיך מספיק. אבל לא כמו שאתה רוצה, או מקווה, או מספר לחבר'ה, או חושב שמגיע לך. כמו שאתה באמת באמת מאמין בעצמך, כשאתה עם עצמך עושה דין וחשבון פנימי, התוצאה שיוצאת לך שם אחרי שקילפת את כל הפדיחות, ככה יצליח לך בחיים. במילים אחרות, אם אתה רוצה שיצליח לך יותר ממה שיש לך כרגע ביד, כל מה שאתה צריך לעשות, זה פשוט לשנות את מושגי האמון שלך עם עצמך. מה זה המשפט הזה, לשנות את מושגי האמון שלך עם עצמך? אני אגיד את זה בעברית הכי פשוטה שיש. אחי, אחותי, די עם הביקורת העצמית הקשה שאתה מביא על עצמך. חלס. למה אתה מתרשע על עצמך? למה אתה מתעלל בעצמך? למה אתה חושב על עצמך דברים רעים? למה אתה נותן לעצמך ציונים נמוכים? אתה חי עם עצמך 24/7, 365, כל החיים, אתה תקוע עם עצמך, אין לך מישהו אחר. תאהב את זה, תקבל את זה, תחבק את זה, תהיה חלק מזה. יש כל כך הרבה אנשים שידברו עליך דברים רעים, אתה צריך להוסיף? אתה תדבר על עצמך טובות, אתה תחשוב על עצמך שאתה בסדר, אתה תרגיש טוב עם עצמך.
ותבדוק, לאט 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 תמצא את האיזון. אבל התפקיד שלך זה לא להרביץ לעצמך כל היום. רק תעשה את זה ותראה מה ייכנס לך לחיים. רק את זה. החיים שלך יתמחו. פנינה רוזן, לא מכירים אותה? בין מה שאנשים מדברים עליו בשיחות סלון ומסדרון לבין מה שהגברת הזאת עשתה עם עצמה כלכלית, זה היה לא להאמין שזה אותו בן אדם. אז מישהו פעם אמר לי, טוב, היא זכתה בכסף, מישהו נתן לה 5 מיליון דולר, אז בגלל זה היא הצליחה. תביא לי כסף ואני אראה לך איך אני מצליח. בטח, כסף מביא הצלחה. בואו נבדוק את זה. נניח שנכון הסיפור שפנינה רוזנבלום קיבלה 5 מיליון דולר עון התחלתי. מי גם רוצה 5 מיליון דולר? זהו, רק היא. כולם רוצים 5 מיליון דולר עון התחלתי? כן? בשנת 1967 ראש הממשלה שלנו היה לוי אש, שר האוצר שלו היה פנחס סער. שני החבר'ה האלה גייסו את המיליונרים היהודים הגדולים בעולם, הביאו אותם לבנייני האומה בירושלים, שם ישבו כל המיליונרים, ולוי אשכול עמד על הבמה. שאלו אותו מיליונרים, סיפור אמיתי, תגיד לנו אשכול, אצלכם בישראל, באמת אפשר לעשות איזה הון קטן? אמר להם, בוודאי, אתם תביאו לנו הון גדול, צ'יק צ'ק נעשה לכם הון קטן. עכשיו, הרבה אנשים יודעים לעשות מהון גדול, הון קטן. אנשים זוכים בטוטו, בלוטו, בפייס, 10, 15, 20, 25, 30 מיליון, נכנסים לחובות שלא היו להם אלמלא זכו. רוב האנשים מפסידים את הכסף בזכיות. רוב האנשים מפסידים אותו. יש מדינות שבחקיקה הפסיקו את הזכיות האלה, חילקו אותם לקצבאות קטנות, לכל חודש, ואנשים לא השתגרו. וזה אנשים כמוני וכמוך, שכל אחד אמר, רק תביא לי את הכסף, תראה איך לאן אני מגיע. זה לא עובד ככה. כסף זה רק הביטוי לאיך שאתה חושב ואיך שאתה מתנהג. אם לא תשנה את איך שאתה חושב ואיך שאתה מתנהג, לא ישתנו אצלך הסכומים. אם מכל מה שאתה מגלגל בחודש יוצא לך מינוס 2 שקלים, אני אביא לך כמה מיליונים, יהיו לך מינוס 2 שקלים עם כמה אפסים לידם. ואם מכל מה שאתה עושה בחודש, אתה מצליח לגלגל פלוס 1 שקל, אם תקבל כמה מיליונים, סביר להניח שישארו לך 1 שקל ועוד כמה אפסים אחרות. הגברת הזאת, גם אם היא קיבלה 5 מיליון דולר, להפוך את זה לעסק שקרוב ל-20 שנה גלגל בין 15 ל-25 מיליון דולר כל שנה, מה רוצים ממנה? אני עקבתי אחריה וגיליתי 2 עקרונות שהגברת הזו משתמשת בהם. היא לא המציאה אותם, אבל היא עושה את זה. אם תעשו מה שאני אומר לכם הערב, יצליח לכם ממחר בבוקר רוזנבלום. רוצים? כן? העיקרון הראשון, הסתכלו עליי טוב, כשאני הייתי בבית ספר תיכון, אני הייתי שמנמוך. גם היום אני שמנמוך. נורא קינאתי בגבוהדינים של הבית ספר. הגבוהדינים האלה נראו טוב, והם היו רצים יותר מהר, קופצים יותר גבוה, מנחיתים בכדור אף, קולעים בסל, הכל הולך להם כזה בקלות, כל הבנות רצות אחריהם. ואני עמדתי ככה שמנמוך והסתכלתי אחריהם. יום אחד התעצבנתי, התקשרתי לחבר הכי טוב שלי, ריבונו של עולם, אמרתי לו, תגיד לי ריבונו, מה אתה עושה לקטעים כאלה? מה אתה עושה כאלה גבוהדים, אם הכל מצליח להם בחיים, אותי אתה עושה שמנמוך מתאמץ? גם אני ילד שלך, ואם אני ילד שלך, אני דורש הזדמנות שווה. או שאתה עושה אותי גבוהדים, או שאת כולם אתה עושה שמנמוכים, לא מעניין אותי. הוא לא ענה לי. אגב, זה מה שאני אוהב אצלו, שהוא לא עונה. לו היה עונה לי פעם אחת, הייתי נדבק אחריו כל החיים, כזה, הקבה, הקבה, הקבה. בגלל שהוא לא עונה, הבנתי שצריך לחשוב. הלכתי, חשבתי, עד שיום אחד ירד לי הסימון. מה זה ירד לי הסימון? נפל עליי תא טלפון ציבורי על הראש. תגידי, גאה, אתה נורמלי? מה זה גבוהדיני? ומה זה שמנמוך? מה שקובע בחיים זה לא אם נולדת יפה או מכוער. מה שקובע זה אם אתה מטופח או מוזנח. תהיה מכוער ומטופח אחי, ואני מבטיח לך שתהיה יותר אטרקטיבי מכל אחד שהוא יפה ומוזנח. עוד פעם אני אגיד את זה, מכוער ומטופח
עוקף ב-100% אחריות כל אחד שהוא יפה ומוזנח. תהיה מכוער ומטופח ועל הדרך תעקוף גם יפים ומטופחים. יופי עובד עבורך עד גבול מסוים, מה שאתה מביא מהגנטיקה ומהבית. הטיפוח, מה שאתה עושה לעצמך במו ידיך, עובד עבורך אין קץ. הגברת השלנו מכוערת מטופחת כזאת, ואין לך ברירה. מזכיר לי שזו גברת נכנסת לחברה שלה ואומרת, את יודעת שהיום החלטתי לעשות לעצמי יום פינוק וטיפוח? התקשרתי לעבודה והודעתי שאני חולה. משם נסעתי למאניקוריסטית, פדיקוריסטית, בונה ציפולניים, נסעתי גם לספרית שלי, ומשם לשרשגית, שרשגית בשפם, רגליים, שכי, גבות. מסתכלת עליה חברה שלה ואומרת, תגידי, וכולם היו סגורות היום? לא רק ביופי, תפח את עצמך בידע, מיומנויות, כישורים, יכולת. אל תניח ליום אחד לעבור לפני שהוספת לעצמך דבר אחד חדש שלא היה לך כשקמת בבוקר. אחד ביום. יש לך 300 בשנה ואתה נח שבתות. אחד. ואין לך ברירה, אחי. פעם, אנשים בגילי, 50, 60, היו לומדים 3 חודשים, שנה, שנתיים, 7 שנים כדי להיות מומחה לכל החיים. היום, לא משנה כמה שנים אתה לומד. אם אתה לא סטודנט נצחי ולא ממשיך ללמוד, אתה לא שווה, אתה לא בעל מקצוע, אתה לא אטרקטיבי. הכל מתפתח, הכל משתנה, הכל מתחלף. כל הזמן קוראים דברים. ואתה חייב להיות כל הזמן up to date, לדעת איפה אתה חי. אחרת אתה מפספס את העגלה. זה בדיוק כמו בשיר הזה, נשל הנחש. ואבא חוזר ואומר, תעזבנו ליום, יעזבקה יומיים. העגלה נוסעת, אין עצור. לא קפצת עליה היום, חלפו שניותיים, ונשארת... חלפת אותה. אין לך ברירה, אתה חייב את זה לעצמך ולמשפחה שלך. להיות סטודנט נצחי, בנוסף על כל התפקידים שאתה לוקח על עצמך. ללמוד. וזה ישאיר אותך במקום אטרקטיבי עם ביטחון. העיקרון השני, שמתם לב שהגברת הזאת לא מרשה לאף אחד על כדור הארץ לגרום לה להאמין שמה שהיא החליטה שהיא זה לא נכון? אם היא החליטה שהיא זמרת, לא יעזור לכם כלום, היא תשאיר. בלי שום ניסיון קודם, היא נרשמת ישירות לקדם אירוויזיון. יש לה מישהו אומץ לעשות את זה? ישירות לקדם, בקריוקי שכונתי לא שרה קודם. ישר לקדם אירוויזיון. נרשמה, התקבלה, נשענת על פסנתר עם סמלה יפה, אישה תמיד אישה, מוציאה מקום אחרון. 20 שנה אחר כך מוציאה קומפקט דיסק ועושה קאמבק, בלי שיבקשו ממנה. היום תראו לי יום אישה אחד בלי הדיסק הזה. יש לה עיקרון חיים מאוד מעניין בניגוד לחינוך שרובנו קיבלנו. תקשיבו טוב, אם 10 אמרו לך שאתה שיכור, אל תלך לישון. תבדוק אם בכלל שתית. זה שעשרה אנשים אמרו, לא הופך את זה בהכרח לנכון. זה אומר שעשרה אמרו. אם 100 איש אומרים, זה גם לא הופך את זה לנכון. זה אומר ש100 איש אמרו. אם 1,000,000 איש אומרים לך, זה לא אומר, לא הופך את זה לנכון, זה אומר ש1,000,000 אמרו. תבדוק. אם אנשים אומרים, תבדוק. אולי הם טועים, אולי אתה צודק. תבדוק. לא צריך להימהל מזה שאנשים מדברים. האמת לנו לא נמצאת אצל בני אדם, אתם יודעים את זה, נכון? בני אדם הרי מה זה? בני אדם זה זרע וביצית. כלומר, שום מעשים טובים, נכון? כולנו הגענו לכל כדור הארץ לא באשמתנו, כולנו תקועים פה על הכדור הזה, אף אחד מאיתנו לא באמת מבין מה הוא עושה פה, וכולם הולכים מפה, אף אחד לא בעלים של המקום הזה. לכולנו יש צהוב באוזן, ירוק באף וחום בטוסיק. כולנו מסריחים מאותם חורים. אין אנשים גדולים ומיוחדים. יש אנשים שהם שונים אחד מהשני. שונים. הם לא יותרים ולא פחותים, כי כולם זרעים וביציות. וכולנו פחדנים. וכולנו מספרי סיפורים.
אז אתה לא צריך להיבהל מבני אדם. אנחנו כולה איזה נגלה אחת של אוטובוס ציבורי גדול שעושה דווארות סביב השמש. חלק עולים על העשרה, יורדים מהעשרה, עולים על העשרה, יורדים מהעשרה, עולים על העשרה, יורדים מהעשרה. זה הכל. לא צריך לקחת את זה קשה. אנחנו בני מחזור. מישהו אמר לי, זה לא אוטובוס, זה כמו שיפוט שווארמה. אתה מסתובב, זה השמש, מסתובב, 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 ברגע שאתה מוכן, אתה עף לפיתה. בני אדם, תבדוק. גם אם שתית אחי, זה לא לגמרי אבוד, אוקיי? בברית המועצות הקודמת, הסובייטית, היה בחורצ'יק בן 35 שגר עם אבא, אמא, סבא, סבתא באותו בית. הוא אומר, אני בן 35 רווק, צריך את הסקנים האלה? אני רוצה דירה לבד, אני הולך לעירייה לסדר לעצמי דיור. מיד הוא נזכר בפקיד שהסתכל עליו וגידו, אתה לא מתבייש? אנשים גרים פה שלושה דורות בבית אחד, אתה רוצה דירה לבד? אתה אגואיסט, אויב העם והמדינה, אויב המפלגה, עכשיו אנחנו נכניס לך לרשימה שחורה, ומהיום אתה לא מסתדר פה יום נוסף כל ימי חייך. מצד אחד הוא מורץ החופש, מצד שני הפקיד הפחיד אותו. חופש פקיד, חופש פקיד התלבט, אמר, יהיה מה יהיה, אני הולך לעירייה. רק כדי לסדר לעצמו ביטחון עצמי, לקח וודקה אחד גלוגלוגלו, וודקה שני גלוגלוגלו, וודקה שלישי, סידר את הפסון, נכנס לעירייה. איך שהוא נכנס בחדר של הפקיד, הוא רואה אותו כפול שלוש. אז הוא שואל כזה, למי מכם עליי לפנות? ואז הוא שומע, אולי תיכנסו אחד אחד? אז מה אם שתית? גם אלה שאומרים לך ששתית, יכול להיות שהם שתו. תבדק. אנשים אומרים לי, עזוב, יגאל, בחייך, אתה הכל לוקח כזה בקלות מדי. לא שמת לב שהחיים קשים, העולם קשה, המצב קשה. זה לא עובד ככה. יום אחד הבת שלי באה הביתה, צורחת ככה, המורים האלה, הבית ספר הזה, נתנו לנו שיעורים קשים, אני לא אכין את השיעורים האלה. אמרתי, יופי, החלטת לא להכין שיעורים, אל תכיני שיעורים, לכי, צאי, תבלי, תשחקי, גם אוכלת לעצמך את הלב, וגם לא מכנה שיעורים. אני, כל הבית ספר לא הכנתי שיעורים, לא קרה לי כלום. אמרתי, אבא, אתה מתפלסף איתי, ואין לי עצבים לשטויות שלך. אמרתי לה, אם כבר התחלתי, אז יש לי עוד אחד קטן. באמת, אבא, אני לא משלמת לך, אל דבר איתי. בחיי לא גביתי ממנה בחיים שקל. בחינם אני חופר לה. אז חפרתי. תקשיבי טוב, אין דבר כזה חיים קשים. אין בית ספר קשה, אין מורים קשים, אין הרים קשים לטיפוס, אין מחלות קשות, אין תקופה קשה. אין מצב קשה, אין בוסים קשים, אין לקוחות קשים. שום דבר כזה אין. כל דבר שתראי לי קשה, אני אראה לך 20 שעוברים את זה בקלות. יש לי קשה. אבל החיים שלי זה לא סמנטיקה. אם תיקחו את זה מפה לחיים, שיניתם לעצמכם את החיים בגדול. אם אני אומר שהשיעורים קשים, אני יכול לשנות את השיעורים? לא אני נתתי אותם. אם אני אומר ההר קשה לטיפוס, אני יכול לשנות ההר? גדול אולי, אני חסר אונים. אם אני אומר הבוס שלי קשה, אני יכול לשנות את הבוס? אני חסר אונים. אם אני אומר לקוחות קשים, אני יכול לשנות לקוח? אני חסר אונים. אם אני אומר מחלה קשה, אני יכול לשנות למחלה? אני חסר אונים. אם אני אומר מצב קשה, אני יכול לפעול בקשר למצב? אני לא יכול, אני חסר אונים. חסרי אונים יש להם במקרה הטוב את האפשרות להסתגל. למה? להסתגל. במקרה הטוב, חסרי אונים מסתגלים. אבל אם אני אומר, לי קשה להכין שיעורים, אני לוקח אחריות. אם אני אומר, לי קשה לטפס על ההר, אני לוקח אחריות. אם אני אומר, לי קשה להתמודד עם המחלה, אני לוקח אחריות. אם לי קשה להתמודד עם הבוס, לי קשה להסתדר עם הכוח, אני לוקח אחריות. קושי זה חוסר. חוסר, פשוט, כשקשה לך, זה אומר שחסר לך משהו. שאלתי את הבת שלי, מה חסר לך? חסר לך הבנת הנקרא? נעשה לך תרגילים בהבנת הנקרא עד שיהיה לך כאן. קשה לך להוציא עיקר מתאפל? נעשה לך תרגילים בהוצאת עיקר מתאפל. קשה לך סדר פעולות בחשבון? תרגל. קשה לך לטפס על הר? נעשה לך סיבולת אנאירובית. קשה לך להסתדר עם אנשים? נעשה לך תרגילים בתקשורת בין אישית, במשא ומתן, בהשפעה. קשה לך להסתדר עם המחלה? נעשה לך תרגילים בדמיון מודרך, חשיבה חיובית, ביו-פידבק, יש מלא פטנטים. קשה לך במה? נסתדר. ברגע שאתה מזהה מה קשה לך, ואתה משלים את זה, מתאמן על זה, יהיה לך קל. זה הכל, אבל ברגע שאתה יושב ואתה אומר, המצב קשה, האנשים קשים, הבוס קשה, התקופה קשה, אתה תקוע.
אנשים אומרים לי, טוב, אתה יודע מה, יגאל, הבנתי אותך, לי קשה, לי קשה, אוקיי? לי קשה. אז כן, מה אתה חופר לי? אז קשה לי. לפני כמה שנים אני קיבלתי פרס נובל. עכשיו ברצינות אני מדבר. לא פרס נובל, נובל. הוא כבר נבל מזמן. הפרס נובל שאני קיבלתי הוא על תגלית מרשימה שאני גיליתי. 3 שנים זחילה בבוץ משפרת הישגים במתמטיקה. ברצינות. 3 שנים זחילה בבוץ משפרת הישגים במתמטיקה. תסתכלו איך שזה עובד. בואו נדמיין לעצמנו שאנחנו בית ספר תיכון, כיתה י', שורות, כולם לומדים מתמטיקה, על הלוח המורה מלמדת מתמטיקה, זה נראה בערך ככה. מישהי פעם צעקה לי, סליחה, אני מורה וזה לא נכון. אמרתי לה, אני תלמיד וזה נכון. עכשיו אני מבינה למה היא מדברת עליי ככה, זה הזכיר לי, זה גברת נכנסת לרופא שאומרת לו, שלום לך דוקטור, אני רוצה לשתף אותך בבעיה שמציקה לי. מזה זמן רב משתוללים לי בבטן הרבה מאוד גזים. כתוצאה מגזים אלו יוצאים לי בלי שליטה הרבה מאוד פוקים. המזל שלי דוקטור, לפוקים שלי אין רעש, אין ריח, ישרו אני מסתדרת עם זה, ולפניך. כבר יצא לי אולי איזה 30 פוקים וזה לא נעים. הרופא כותב למרשם, שולח אותה לדרכה. שבוע אחר כך היא חוזרת אליו, דוקטור, אני מאוד כועסת עליך. הבעיה של הגזים בכלל לא הפסיקה. במקום זה, לפוקים שלי, נהיה ריח נורא, אני לא יכולה לצאת החוצה. אומר הרופא, אופ, אני רואה שפתחנו לך את הסינוסים, עכשיו נשאר לטפל לך בשמיעה. כאילו, הבן אדם לא רואה את עצמו, איך היא יכולה להגיד לי דבר כזה? עכשיו, כשמורה כותבת ככה על הלוח, אצל סייח צעיר בן 15, מפוצץ הורמונים, גם אצל זקן כמוני, 55, קורה תהליך בלתי נמנע. אנחנו, יש לנו לכולנו קורטקס, קורטקס זה קליפת מוח. ובתוך הקורטקס שוכנת לה בלוטה שקוראים לה היפופיזה. אוקיי? בואו תראו חתך צד, זה נניח הקורטקס, אוקיי? כולם רואים? כן? וזאת הבלוטה. ככה זה בערך. עכשיו, הבלוטה הזו מפרישה שני הורמונים. אחד קוראים לו LH והשני FSH. כשהם פוגשים בזרם הדם חומר שנקרא טסטוסטרון, זה בא מהטסטיקלס. מה אני מסבך אתכם? המשמעות הפשוטה זה שהלוח הופך להיות מטושטש, אבל המורה פתאום נראית ברורה. ואז הבחור שלנו בדמיונו לוקח את המורה לטיול סביב העולם, שם הם עושים זה לזו גוד טיים אמיתי. בסוף הסמסטר יש לו אפס עגול במתמטיקה. וככה חולפת גם כיתה י' א', בסוף י' א', 4 אפסים עגולים במתמטיקה. והבחור מגיע למסקנה הבלתי נמנעת. עכשיו שימו לב לזה. מפשיל שרבולים, חוסם עורקים, מחפש את הווריד התורן, ומזריק לעצמו צדק. מזריק צדק זה אחד שמסמם את עצמו בסיבות שהן לכאורה אובייקטיביות שבגללה הוא לא מגיע לאיפה שהוא צריך להיות. זה לא אני, זה המצב הכלכלי, זה לא אני, זה הרווחה, זה לא אני, זה מדיניות הממשלה, זה לא אני, זה הריבית, זה לא אני, זה הקוריאנים, זה לא אני, זה אלה, זה לא אני. נולדתי דרום המקירת מלאכי, אין לי צ'אנס. ברגע שבן אדם מסמם את עצמו, רס בינינו נהיה צודק. ואז הבחור מגיע למסקנה הבלתי נמנעת, אני הומני. יש אנשים נולדים הומניים, יש אנשים נולדים ריאליים,
יש מחקרים שמוכיחים את זה, אני נולדתי מוח שמאלי קטן, אבל יש לי פיצוי מוח ימני גדול, אני הוליסטי, יצירותי, רוחני ורגיש, אני מסתדר בחיים בלי מתמטיקה. תוך כדי שקרנות עצמית, הבחור הולך כיתה י"ב, לא נכנס שיעורי מתמטיקה, לא הולך למבחן בגרות, כן הולך למסיבת סיום, יתרוע מעין גובר, שרשמת חיול בבקום. שם מצביעים עליו מהאול של גולני, ושולחים אותו לעשות טירונות בבסיס שקוראים לו בזק. בזק, לא, שחק, שחק פה, בזק. זוכר שזה היה בזק. בזק זה ראשי תיבות בגולני, זה שפה מיוחדת. באת, קיבלת. שלוש שנים זוכה לנער בבוץ. בתום שלוש שנים עומד בשרשרת השחרור, שואל את החבר'ה לאן הולכים, לאוניברסיטה, קוראים תפסים, אם מתקבלים, מטיילים. גם אני בא, רץ מהר למדור לקבלת תלמידים, שואל את הגברת, תגידי, למה החבר'ה שלי התקבלו ואני לא? סליחה, אדוני, יש לקבלה ללא בגרות מלאה, איך אתה רוצה להתקבל? זה לא קשור לחברים. בואי תגידי, עכשיו את מתחשבנת איתי ארבע שנים אחורה, מה קרה לך? מה שהחבר'ה שלי ואני מסוגלים זה קטן הרי. לך תביא בגרות, נשקול את קבלתך. הבחור הולך כולו עצבני, נרשם ללימודי ערב במשלב, זה ראשי תיבות, מה יעשה שמוק ללא בגרות? תוך שלושה חודשים, 10 מתמטיקה, 10 בפיזיקה, 10 בכימיה, הבן אדם נהיה ריאלי, המוח השמאלי שלו גדל. אמרתי לכם, שלוש שנים זחילה בבוץ, משפרת הישגים בכל דבר בחיים. זה כמו הבת שלי. יום אחד היא באה אליי, אמרתי, אבא, אני... כשאני חוזרת מטיול, אתה יכול בבקשה לבוא עם האוטו לאסוף אותי מהתחנה? בלכה לתחנה זה כמו מפה לעץ דקל הזה, תסתכלו. פה, רואים את התחנה מהבית. אני לא יודע למה אמרתי כן, שכחתי מזה. פתאום אני מקבל איזה טלפון, שלום, אתה רשום ברשימת ההורים שבאים למרכז, האוטובוס יגיע ב8:30. חשבתי, נדבו אותי לך, לקחת ציוד, משהו, בשעה היהודה, לקחתי את האוטו בלי להניע, החלטתי אותו לתחנה. חיכיתי. חושך, האוטובוס מגיע, דלתות נפתחות, חבר'ה זורמים החוצה, מושכים את המדפים, ציודים, נפרדים אחד מהשני, בתוך האפלה, אני מנסה לזהות את הבת שלי. פתאום אני רואה את הבעל לקראתי, תיק על הגב, שני תיקים ביד, הולכת כמו איזה בת 120 שתחיה. שעות לוקח לה להגיע לאוטו. מגיע איזה 10 מטר לפני האוטו, זורקת את כל הציוד על הרצפה, ממשיכה ככה בלי כלום, נכנסת, מתיישבת, סע. שום סע, ציוד בחוץ. יש לפעמים שבא לי לרצוח. גם לכם? שאלתי חבר שלי, תגיד לי, מה עושים דבר כזה? הוא אומר, גאל, מה אני אגיד לך? אני כולי סקסולוג, אין, לא טוב שאני לא שואל אותי. לי יש פטנט, fake it, fake it, fake it until you make it. לקחתי את הטיפ הזה, שמתי חיוך מזויף, נשמתי עמוק, יצאתי מהאוטו, אספתי את החפצים, שמתי בבגש, סגרתי בעדינות, נכנסתי, התיישבתי, נשימה, חיוך, ועשיתי את טעות חיי. היי, מאמי, מה שלומך? איך היה? כמו שאני מתאמץ לחייך, נדבק לי הראש לרצפה, לא זוכר איך האוטו חזר לחנייה. איך שהאוטו התלבש על החנייה, היא פותחת את הדלת, משאירה אותה ככה פתוחה, מדדה הביתה בלי כלום. יוצא מהדלת השנייה, עושה נשימות, יוצא, אוסף את החפצים, סוגר בצד שלה, נכנס אחריה. איך שאני נכנס, אני שומע את אמא שלה נופלת באותה טעות שאני נפלתי לפני שהספקתי להזהיר אותה. היי מאמי, מה שלומך? איך היה? חגיגות גלעד שליט כאלה. תעזבו אותי, הגב שלי, הרגליים שלי, שונאת את כולם, לא רוצה לדבר איתכם. אתם יודעים מה עברים, מעצבנים, איזה משפחה. אני הולך את החדר שלה, טרח, טורק את הדלת. עכשיו, איך שהיא טורקת את הדלת, אני אחריה עם כל התיקים ביד. חוטף את הדלת בפנים. עכשיו אני יודע שאני נכנס אחריה, רוצחת אותי, רולה. אז אני כמו איזה דביל, עומד במסדרון עם כל התיקים ביד ומתייבש. פתאום אני שומע את בלה של פינוקיו מנסה לחלץ אותי מהבעיה. יגאל, תתעורר! יש לך תרגולת רימון, תשתמש בה, זה יעזור! אתה יכול! מיד אני אוסף את התיקים מפיסוק קל,
מעביר אותם ליד אחת, ביד השנייה פותח קלות את הדלת, רימון, משחיל אותם בפנים, נצמד יפה לקיר, אחרי שפוצץ, אני הולך ובועה עם שאר המשפחה באידיוט בוקס. הקופסה הזאת שתכון לי באלפי שקלים, שתוציאים לך את הפרצופים הכי מטומטמים שלך. היא יוצאת מהחדר של החלוק וחצה ביד אחד, ביד השנייה מנפנפת לכל המשפחה. נכנסת לאמבטיה, המים עליה מדברת לעצמה. יוצאת מהאמבטיה, המים מלווים אותו עד החדר. פתאום נהיה שקט נרדמה. למחרת בבוקר, כולם בעד, אף סנדוויץ'ים, מועצה, בית ספר, אין זמן. יש לה גברת. אבא, אבא, אתה יודע איזה טיול גדול היה, איך נהניתי? ואני... אני, מועה, מגדל פיצול אישיות אצלי בבית. אמיתי. חופל מות. אבל אז אני נזכר שכשאנחנו נתונים בתוך קשיים, כשאנחנו באמצע חליל לאללה, אללה יוסטור ולהקתו, כל הבלגן, אנחנו מקללים את הרגע שנולדנו, אנחנו מקללים את זה שנכנסנו לזה, שאנחנו לא יודעים איך יוצאים מזה, אנחנו מוכנים למות עכשיו, בלי להגיד שלום לאף אחד. עד שיום אחד בסערה חולפת. ואני מגלה שאני קצת חבול, קצת חבוד, קצת מדמם, אבל תכנס אני על הרגליים. ואז אני אומר לעצמי, בהסתכלי לאחור, וואלה, שמה אני הייתי, את זה אני עברתי ושרדתי, אותה שנייה. אני מתמלא עם עצמי גאווה, ונהיה גבוה בחצי מטר. והאחים שלי, מי שנהיה גבוה בחצי מטר, מסוגל לראות רחוק יותר חצי קילומטר. ולהציב לעצמו מטרות שהוא לא היה שם. כי מה שלא הורג אותך, מחשב אותך. וזאת המשמעות הפשוטה של לקחת את החיים בקלות. מי שרוצה לקחת את החיים בקלות, שימנה את עצמו מהערב למחפש צרות מקצועיים. קום, תרענן את עצמך, תרגש את עצמך, לך תחפש דברים לעשות, תקרא, תלמד, תחווה, תתאם, תתנסה, תעשה. אל תשב במקום אחד, אל תהיה נאמן לעבר שלך. כל הזמן תישען על מה שעשית ומה שהיית. תתחדש, תשתנה, תתפתח, תצמח. כי זה איך שהחיים שלך נראים. בסופו של דבר לא משנים ההישגים שלך, משנה איך חיית דקה אחר דקה בחיים האלה. איך עשית את זה, לא מה עשית. וברגע שאתה עושה את זה, זה נכון, אתה צובר עייפות. חדשות טובות, אחי. עייפות שאתה צובר, עייפות פיזית. עייפות פיזית. זונה נכונה, פעילות גופנית, מנוחה קלה, אתה קם כמו חדש. כדי להחליק את המפגש הכואב הזה, תשתמש בהומור. צחק על עצמך, קודם כל. צחק עם אחרים. כמה שתצחק יותר, אתה מחבס יותר את הנשמה, אתה נקי. צחוק מחבס את הנשמה. חיוך קו עקום מיישר הכל. תעשה את זה. ותעשה דבר אחד מפחיד ביום בשביל האדרנלין. דבר עם חמותך. דבר עם קלתך. אני מדבר עם חמותה של אשתי כל יום. אחד מגיע מלוכלך כולו לעבודה, שאומר לו, מה קרה? מה זה השעות האלה? מה זה הלכלוך הזה? הוא אומר, ליוויתי את חמותי לתחנת רכבת. הוא אומר, אז איך אתה כזה שחור כולך? הוא אומר, נשקתי את הקטר. בקיצור, תדאגו שיהיו לכם עייפויות פיזיות, כי הצד השני של המטבע הוא עייפות נפשית. עייפות נפשית, אתה צובר מזה שאתה לא עושה כלום. בטטה. דיה לצרה בשעתה, כשנגיע לנהר נחצה אותו, מחר כך, מחר כך, עוד חזון למועד. וככה אתה הופך להיות בטטה, מתחיל לצבור עייפות נפשית. עייפות נפשית, אגב, זה הדבר הזה, שאתה נכנס למיטה, ל-20 שעות, אתה קם יותר רצות ממה שתכנסת אליה. זה גומר אותך. כמה שאתה נח יותר, ככה אתה גמור יותר.
ולאט לאט אתה גם נהיה חולה יותר, אתה גם נהיה נגטיביסט. נגטיביסט זה אחד ש... זה חמור, זה האידיוט, זה מטומטם, זה חרה, זה דביל, זה דפק. עכשיו, כשאתה, זוכרים? כשאתה, כמו שאתה מאמין במשהו, הכל חוזר עליך? זה בדיוק הסיפור הזה. יש לי דקה לספר לכם סיפור על מוסך שהייתי. היה לי מוסכניק שתמיד הייתי קונה מכוניות רק בגללו. לא משנה, לא עברתי דגם, לא עברתי חברה, רק בגלל הטיפולים, רק בגלל היחס. באמת, בחור, נתתי לו את הנשמה. יום אחד נכנסתי אליו, קיבלתי 3 הצעות מחיר לאוברול מנוע, נכנסתי אליו, אומר לי, אדוני, תעשה קפה, אנחנו כבר נבדוק אותך, חזר אליי אחרי רבע שעה, אומר לי, תושבת מזגן רעדה לך, ריתחנו, תעשה לשלום, לא עלה לך שקל. אחרי הצעות לאוברול מנוע שקיבלתי. מאז אני אצלו. יום אחד אני בא, הולך, עושה קפה, שם את האוטו בטיפול, ואני שומע, רמאים, שקרנים, גנבים. עכשיו אני אוהב בלגן, מה קרה, מה קרה? רץ מהר, רואה איזה לקוח, אדום כולו, מכונאי צעיר, עומד נבוך, בא למוסך, מה קרה? אמר לו, המכונאי שלך ממלא לי באוטו שמן זבל מהצינור, לאוטו שלי מגיע שמן ג'ריקן עם פלומבה. אמר לו, אדוני, קודם כל את הלקוח, אתה צודק, אבל תדע, זה שמן, מכון תקנים, יש בדיקות, יש לי תעודות, אני יכול להראות לך, אומר בחייך, אחרי שכל העובדים שלך הולכים בלילה, אתה ממלא שם שמן מכונות, מערבב לי, ואתה שם לי שמן זבל. אני רוצה שמן סגור. אמר לו, בעיה קיבלת. אין לי כרגע. אמר לבחור, קח כסף. תוריד לו את השמן, סגור יפה את הבורק, לך תקנה את הפחית, תמלא לו כמו שהוא רוצה, אני רוצה שיהיה מרוצה. הלך הבחור, פרוקד את השמן, ניגב יפה את הבורק, חזר, הלך, הביא את הג'ריקן ומילה. לרוע מזלו, אותו רגע הבחור סובב לו את הגב. הוא מסתובב, רואה על יד האוטו ג'ריקן ריק, קק בצד. רמאי, שקרן, גנב, מה אתה עובד עליי בעיניים? אתה שם לי ג'ריקן ריק עם קק בצד שאני חושב שמילאת לי שמן מהג'ריקן? מה אמרתי לך? בא בעל המוסך, מה קרה, מה קרה? אמר לו, אדוני, אתה צודק, אתה צודק, תרוקן, תסגור יפה, קח עוד כסף, לך תביא עוד שמן, שים לו, שיראה, שיהיה מבסוט. הלך הבחור פעם שנייה, שמש, חודש אוגוסט, חזר עם הג'ריקן ברגל, אמר לו, אדוני, בוא תראה, ההוא ראה איך ההוא פותח את הפקק, מוריד את הפלומבה, מכניס לו את השמן ישירות מהג'ריקן לתוך המנוע, מודד לו וסוגר לו, הבחור רגוע, הסתיים הטיפול, שילם, נסע, בא אליי הבחור הצעיר, סליחה על הביטוי, יגאל, איך השחלתי לו? לא החלפתי לו פילטר. עכשיו, זוכרים הנבואה מגשימת עצמה? מה אמרתי? כמו שאתה מאמין, ככה בסופו של דבר חוזר אליך? הבחור ייסע, יגיע לזה אחר ג'הנם, ייתקע עם האוטו, ירימו את האוטו על ליפט, יגידו לך מי עשה טיפול, פילטר שלך לא בסדר. מה? ידעתי, הרמאים האלה, השקרנים האלה, הגנבים האלה, ידעתי. אסור להאמין להם. הנה, הוכחה. ברגע שאתה נגטיביסט, כל החיים שלך שחורים. זה בא אליך בחזרה בטונות זפת. ואז אתה מפסיק לסבול הומור. רואה אנשים צוחקים, מתעצבן. קופים צוחקים. בבקשה, תראו, קופים צוחקים. האמת היא, לא צריך סיבה לפשי לצחוק. צחק כמה שאתה רוצה. אישה צוחקת בשבעה של בעלה. אמרו, תגידי, את נורמלית. בעלך נפטר, את צוחקת? זאת אומרת, הוא מת, אני נפטרתי. תדאגו שיהיו לכם עייפויות פיזיות ולא עייפויות נפשיות. בערבית אומרים בפתגם, תאב נפסק ולא רוחק. עייף את עצמך ולא את נפשך. שהעייפות שלך תהיה פיזית ולא עייפות נפשית. זה חוכמת חיים. מן זמן. על הרקע הזה, חברים, משל קטן לברכת הדרך, ובזה נסיים. בחורצ'יק נכנס לחנות ספרים ואומר לבעל החנות,
שלום לך, אדוני, אני רוצה לעבוד אצלך במחירות של ספרים מדלת לדלת. ההוא שמע אותו, אמר, תשמע, אתה נראה לי שד, אתה עקרות, חבל על הזמן. אני מת לראות אותך עובד אצל המתחרה שלי ממול. הוא אומר לו, תראה, אני מבין שאני מרתיע אותך, אבל יש לי ההצעה בשבילך בלי סיכון. יש לי פה צ'ק ביטחון על סך 5,000 שקלים, קח אותו, תביא לי ספרים, אני אחזיר מזומן. אתה אף פעם לא מסתכן, כאילו מה אכפת לך? הוא לא אומר לך, תביא את צ'ק ביטחון, הוא שם אותו בקופה, אני נותן לו ספרים 5,000 שקלים, שלח אותו. למחרת הבחור חוזר, מוציא לו מהכיס טפה כזאת של שחים, סופר מתוכה 5,000, את הרוב מחזיר לכיס, ואומר לו, תביא עוד ספרים, היום קצר, המלאכה מרובה. ההוא מגלגל עיניים ומביא לו עוד נדלה. למחרת ההוא חוזר, כפי שהוא כסף פה, פה כל הכיסים שלו תבורים מכסף, רק מכיס אחד מוציא סופר 5, את הרוב מחזיר, אומר, תביא עוד ספרים, היום קצר, המלאכה מרובה. לא, רגע, רגע, ידידי. מה שאתה עושה פה ביומיים, אני עושה 3 חודשים טובים, אני רוצה לראות איך אתה עובד. אומר לו, בבקשה, אדוני, אתה יכול להצטרף אליי. נוסעים שניים באוטו, מגיעים לאיזו שכונה, דופקים בדלת, פותחת גברת. שלום לך, גברתי, אני מוכר ספרים מדלת לדלת. יש לי פה אנציקלופדיה, מהממת, מרתקת, מאוירת ומעודכנת, שאת יכולה לרכוש אותה במבצע מיוחד רק אצלי. יש לך שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה, שלומים נוחים, והאפשרות השנייה, שאני מקריא לך אותה בחינם. גם מה שאתה מייחס לעצמך כחיסרון, יש מצב לא רע בכלל, שהוא היתרון הגדול ביותר שלך, אם אתה לא מתבייש בעצמך ויודע ללכת עם זה עד הסוף. אני מאחל לכם לכבוד ה-20 שנה, לעוד שנים רבות קדימה, שתדעו לקחת את מה שטוב לכם וגם מה שאתם מתכננים, ותעשו עם זה מזל ברכה, עושר הצלחה, בריאות וברכה, תהילה, נמצא את יונים מהאהבה, והרבה טובה, וכל טוב שיהיה לכם. תודה רבה לכם, אני גאל יחזקאלי, חי בגוגל, אפשר למצוא אותי, יש פה כרטיסי ביקור, חברים. אם מישהו חושב שההרצאה הזאת היא נחמדה, היא טובה, והוא מעוניין להמליץ לאנשים אחרים, קחו אפילו יותר מכרטיס אחד, תפיצו הלאה, כדי שגם אנשים אחרים יוכלו ליהנות. אחי, אם אתה חושב שזכר ההרצאה ונדפקת, אל תצא פרייר. אל תצא פרייר, תמליץ לאחרים, שגם יפלו, מה אכפת לך? תודה רבה. תודה לאלי, ותודה למסך פרטוש, אחים פרטוש, שיהיה לכם באמת ערב טוב וכל טוב. Thank you.